במדינה שלנו יש גם מוסלמים, גם נוצרים וגם יהודים. בסוף הנבחרת מייצגת את כל המדינה. ביבס, אתה שרת עם לא? אני לא יהודי, איך אתה רוצה שאני אשיב נפש יהודי? מסתכלים עליך, אבל ספציפית מנגל. אתה לא יהודי. אם אתה לא חזק מספיק, אתה יכול ליפול בכל רגע. אנחנו מייצגים גם את המגזר וגם את המדינה. האם נגיע ליום שבו לא יספרו ערבים ויהודים בנבחרת? אוי, זה החלום! עוד לא עבדה, רביעי, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11.